לתהילה ואסי היקרים, לא מזמן ציינתם את יום הנישואים ה-25 שלכם, שמקובל לכנותו בשם חתונת הכסף. אנו ציינו בסמוך לחג הפסח את מלאות 50 שנה לנישואינו, אירוע מכונה חתונת הזהב. בשל הקורונה לא קיימנו אירוע חגיגי לציון מועד זה, וגם אתם נאלצים בשל המצב שלא לקיים אירוע גדול לחתונת הכסף שלכם. אם תשאלו מה הקשר בין שני האירועים שהזכרנו, נחזיר את כולנו 25 שנים לאחור. ילדינו, אסי, ברק, אמיר ועדי, הפתיעו אותנו וערכו לנו מסיבה לציון חתונת הכסף שלנו בשנת 1995. הובילו אותנו באמתלת שווא למסעדת ציפורי בבני ברק, ושם הופתענו לגלות את כל קרובינו וחברינו ממתינים לחגוג איתנו את המאורע. בין האורחים בלטו מספר אנשים שהכרנו רק באופן חלקי, אבל עמדו להצטרף למשפחתנו בתוך זמן קצר. היו אלה חווה ואריה לורש, המחותנים המיועדים שלנו, הלא הם הוריה של צילי, כלתנו האהובה, ואשתו של ברק לעתיד, שזכינו להכיר כבר מספר שנים כחברה של ברק. האורחים החדשים הנוספים שנכחו באירוע היו יעל ואליעזר ברוש, הלא הם הוריה של תהילה, אז היה שמה אורית, כלתנו האהובה, ואשתו של אסי לעתיד. אותם הכרנו רק לפני זמן קצר. זה המקום לציין כיצד פרצת לחיינו תהילה וחבשת את ליבנו כל כך מהר. היה זה מספר חודשים קודם, כשהתקיימה חתונתם של רונן ברגר אחיינינו, עם ענת אחייניתם של אליעזר ויעל ברוש. שבת החתן של רונן התקיימה בבית במברגר בבית הכנסת. בסעודת השמחה אחר התפילה אמר אסי דברי תורה, כפי שביקשו רונן החתן. בין האורחים נכחו גם אליעזר ויעל ברוש, דודי הכלה וענת. יעל, ששמעה את דברי התורה של אסי, התרשמה כנראה מאוד, וביקשה לברר עליו פרטים אצל מכרה משותפת לה ולציפי, הלא היא גברת בולביק. לקח זמן קצר עד שיעל החליפה מילים עם ציפי, וסוכם שיגרמו לאסי ותהילה להכיר זה את זו בערב למחרת בחתונת רונן וענת. וכך אכן קרה. פגשנו בתהילה בחתונה והראינו אותה לאסי. מכאן, בעזרת מי שיושב מעט קריית ים סוף ומזווק זיווגים, התרחשו הדברים במהירות. השניים יצאו מספר פעמים. באחד המפגשים הראשונים החליטו לטייל באזור הכנרת, וגונב לאוזנינו על ידי האחים של אסי שהוא לקח איתו את הגיטרה. בשעות אחר הצהריים מצלצל אסי ואומר כדלקמן: חזרנו מהכנרת ואנחנו לא רחוקים מבני ברק, חשבנו אם זה בסדר שנקפוץ הביתה לשתות משהו קר, אתם הקיוסק הקרוב. גם אנחנו וגם ברק, אמיר ועדי נלחצנו מאוד. מה, כל כך מהר ובהפתעה אסי מביא אלינו הביתה בחורה שהכיר לו מזמן? מה הולך פה? כמובן שהסכמנו שיבואו, ומאותו רגע הסתערנו כולנו לסדר את הדירה. הילדים עשו סדר בחדרים, כמו שאף פעם לא עשו, וכולנו התרגשנו לקראת המפגש. הדלת נפתחה, ואז נכנסו פנימה אסי ואימו, בחורה תמירה ונאה, עם שיער שחור מקורזל, הציגה את עצמה, וישבנו כולנו לשתות משהו. כך תהילה נכנס לחיינו וכבשת את ליבנו. בתוך חודשיים החליטו השניים להתארץ וקבעו מועד לחתונה. בינתיים, כמו שפתחנו את הדברים, התקיימה מסיבת חתונת הכסף שלנו, בהשתתפות כמובן תהילה והוריה, וכעבור זמן קצר, בחודש תמוז, התקיימה חתונתכם. אנו מודים לקדוש ברוך הוא על שזכינו לקלה שכזאת ולמשפחה הנפלאה שהקמתם בעזרת השם. הבאתם לעולם 6 ילדים, הלוא הם נכדינו הנפלאים, נועה, יובל, שירז, איתמר, טל ורותם, וזיכיתם אותנו באושר רב. אנו מאחלים לכם בריאות ואושר והצלחה בכל אשר תעשו, שנזכה לראות את המשפחה הצומחת ומתפתחת, ושנזכה כולנו לרוב נחת מכולכם. בעזרת השם תמשיכו בזוגיות היפה שלכם לנצח,
ותראו בטוב כל יוצאי חלציכם, אמן כן יהי רצון, אוהבים, ציפי ושמוליק.